מישהו אמר לי גולן. אז יכול להיות, יכול להיות. אז אני... אני יודע שגלית, נכון? גלית זאת האישה? כן. משפחת כהן? כן. בסדר, אז רק לגבי הגולן הזה, כנראה יש לך איזה עניין עם הגולן, אני לא יודע מה. אבל שר וגלית כהן, שהשם יברך אתכם, שיהיה לכם בבית הזה שמחה, ששון ועיקר. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המתוק שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. משפחת כהן, כהן, איך? לא. משפחת כהן היקרים. בשיעור כאן, בעזרת השם איתכם, בבית, בחרתי נושא מסוים שכמו שמישהו מכיר את השיעורים שלי יודע, אני, תמיד כשאני מגיע לבית, אז אני משתדל לדבר על דברים שקשורים לבית. על המידות בין אדם לאישה, בין הילדים להורים, כיבוד הורים, כל מה שקשור לביתו של האדם. ואני רוצה להגיד לכם היום משהו ש... אולי לחלקים ממכם, יכול להיות שיהיה קצת קשה לשמוע, אבל כשנכנסתי גלית היקרה, אמרה לי שהיא ממש אוהבת את השיעורים שלי, אז אם היא אוהבת את השיעורים שלי, אז אני מרשה לעצמי לדבר על מה שאני רוצה. גם שאלתי את צער, לא גולן, את צער, אם, אני, אם יש איזה משהו, אז הוא... קהל קדוש, תראו. תודה חיים שלי. אני אגיד לכם משהו בפתיח, חלקכם יכול להיות שיקבל, חלקכם יכול להיות שיגיד שזה צודק, ויכול להיות שחלקכם יגיד שהוא לא מכיר את זה. בסדר, זה לגיטימי. אבל באתי לדבר על החלק שכן מכיר את זה, או שהכיר את זה בעבר, ושלא יכיר את זה בעתיד. התורה כותבת שביתו של האדם הוא המקום שהוא היום אמור, הוא אמור להיות הכי שמח בו. זאת אומרת, זה המקום שבו בעצם הוא אמור לעשות את כל המהלכים הכי חשובים בחיים. זאת אומרת, המנוחה שהיא חשובה לאדם, אומר רבי נחמן, מנוחת האדם היא דבר חשוב לנפש ולגוף. איפה אתה תנוח? זה אמור להיות בית. עובדה שאנשים הולכים לנוח בבית מלון. מה יש בבית מלון? מקלחת, שירותים, מיטה, מרפסת. מה שיש בכל בית. מפה אתה למד שאדם אומר לך, אני הולך לנפוש. אז הוא הולך לאיזה צימר. גם בצימר יש. מיטה, שירותים, מקלחת, מרפסת. ואת זה בעצם אתה מוצא כמעט בכל בית שהיום יש במדינה, בעולם. כי זה מקום שבו אדם אמור להיות נופש בו. ביתו של האדם זה מקום מנוחתו, אומרים חז'ל. אם הבית הוא לא המקום המנוחה שלך, אז למה יש בית? אם בית זה לא המקום שבו אתה נופש ואתה צובר כוחות, אז למה אמור להיות לך בית? החדר שינה, רבותינו אומרים, מי שמלמד שלום בית אומר שזה חדר עבודה. למה זה החדר שבו ההורים עושים את המצווה הגדולה, ושם עושים את עבודת הזוגיות? אז אם חס ושלום, היום החדר שינה נהיה גיהנום, שהוא יושן בסלון והיא בנפרד, אז איזה חדר זה? אז איזה בית זה? זאת אומרת, כל העניין של בית בישראל, בית לאדם, שאדם מתאווה, משתוקק לבית, למה אתה רוצה בית? כדי להחריב את הבית? ומפה לומדים חז"ל, שכשבנה הקדוש ברוך הוא את ביתו הראשון, בנה כדי שיהיה נחת לישראל לעשות בו תשובה, לעלות בו קורבנות. למה היה בית ראשון? למה השם בנה בית? כולם מדברים חורבן הבית, אנחנו בחורבן השלישי, משפטים יפים של כל מיני כאלה וכאלה מכל הצדדים. כולם מדברים בנוסחאות של בתים, חורבן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא שבנה בית, הוא לא התכוון להחריב אותו. הוא בנה בית כדי לקיים בו את המצוות, לקיים בו את התפילות, לקיים בו ולהתעלות, לקיים בו ולהיות גדולים, לקיים בו את ערך התשובה, הקורבנות, מקום תפילה, מקום התכנסות, מקום של ביחד. ראה הקדוש ברוך הוא שבמקום שאמור להיות נחת אין נחת, במקום שאמור להיות שלום אין שלום, במקום שאמורה להיות אהבה אין אהבה, במקום שאמור להיות, כן, בין חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, על שלושה עבירות ופה על שנאת חינם. כל פעם שאתה שומע חורבן בית, כל פעם שאתה שומע חורבן של בית,
שים לך בראש, הבית נחרב בגלל ארבעה דברים בסך הכל. שנאת חינם, לפני זה, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זאת אומרת, בתים נחרבים. תראו, מתוק הבעל, סער אמר לי, שאת כל הערב הזה אורגן מתנה לגלית אשתו. זה בסדר שאני אומר את זה, או ש... עשיתי בלגן פה. לא, לא. סער אמר לי, דע לך, כל הערב הזה זה מתנה לאשתי, שאני מעריך, אוהב ומגיע לה. הרי שיש גבר מעריך, אז בעצם רואים שיש לו הערכה. ואם יש לו הערכה, זה בנייה. שיש גבר שמודה לאשתו, אז זו בנייה. שיש גבר שמעריך את אשתו, זו בנייה. שיש גבר שאוהב את אשתו מאוד, עושה לה כזו מתנה כי היא אוהבת את הרב רונן. אז הוא לא אומר לה, תפסיקי לשמוע, אלא מביא לה אותו הביתה. אז זו בנייה. זאת אומרת, מה שאתם רואים פה זה תוצר של הערכה, אהבה, קרבה, אכפתיות. אני רוצה לשמוח בשמחה שלך, אני רוצה לשמח אותך מה שעצמך בו. אני רוצה להוסיף לך, אני רוצה לבנות, שזה בעצם כל הבעיה שאין היום אותה אצל הרבה זוגות. הוא לא מוכן לוותר למענה. היא לא מוכנה לוותר למענו. היא מדברת לא יפה, אז בזה היא עושה שפיכות דמים, והיא כבר אומרת לו, אני אביא במקומך אחרים, יש בחוץ לא פחות טובים ממך. אז היא בעצם ממש מגלה ערווה, כי במקום שאתה רואה שיש לך אישה חצופה, עזת פנים, שיכולה להגיד לך, הוא יותר טוב ממך ואני אביא טוב ממך, ומשווה אותך לאחרים, אז זה ממש אישה שמגלה את ערוותה, בכמה היא, יש לה זולות והיא זולה, ככה לא בונים בית, ככה מחריבים בית. אז אתה בעצם רואה את מה שהיה בחורבן בית ראשון ושני, קורה היום כמעט בכל בית בישראל, ואני באמת לא מקדרק, אומר כמעט, שהיום גבר לאישה ואישה לגבר מדברים בצורה של שופכי דמים. מדברים, הוא מסתכל על אישה אחרת ואומר, איזה יופי. זה לא צנוע, זה ממש בגדר של עריות וזימה. איך אפשר לפגוע? אישה, אם אתה אומר לה שיש יותר רפאה, מנה בא לה להתאבד. אישה בת 80, יש לה שן אחת. שני שערות. והיא תראה בטלוויזיה מישהי יפה רצה מולה ובעלה יגיד, יו, איזה יפה. היא לא תקבל את זה באהבה. למה? כי המחמאה הכי גדולה של אישה זה תחמיא לי, תרים לי, תשבח אותי, תפאר אותי, תרים אותי, תגיד לי שאני הכי יפה. גם אם עוברת פה עכשיו בחורה צעירה בת 18 ואני בת 90, תגיד משהו, אתה יודע, יש לי זוג נשוי כבר 57 שנה. הלוואי על כולנו. והיא תמיד אומרת לי, מבוגרת, כן, היא בת 79 היום, ואני זוכר שהיא באה לשיעורים שלי, כן, היא סבתא של נכד שבא לשיעורים שלי. והיא אומרת לי, אתה יודע למה אני עדיין אוהבת בבעלי? ואני אומר לה, למה סבתא? קודם כל סבתא אחותך. ככה היא עונה לי, סבתא אחותך. אולי אני נרצה, אני אומר לה, לא חס ושלום. היא אומרת, אתה יודע שאני אומרת, שאנחנו רואים עם בעלי נגיד איזה סרט, כן, הם דתיים לאומיים כאלה. והיא אומרת, אני רואה עם בעלי סרט, אז אתה יודע מה אני אוהבת, מה אני הכי אוהבת בקטע של הסרט שאני רואה איתו, אז אני אומר לה, היא כזו חם מצחיקה כזאת. אז אני אומר לה, מה? אז היא אומרת לי, שהוא רואה צעירה, אז הוא לא משקר. הוא לא יגיד לי, אני יותר יפה ממנה. אתה יודע איזה חכם הוא, איך אני מתה עליו, אני חולה עליו, בת 78-9. וואלה, עוד שנייה, עוד 5 דקות שבעה. והיא אומרת לי, שהוא רואה צעירה, אומר, פלונית, בגיל שלה, אתה היית פי 1,000 יותר יפה ממנה. איזה חכם הוא, יאללה. זה איזה, אתה יודע, זה השתבח שמולד. אז היא אומרת לו, רגע, ומה עכשיו? טוב, אתה יודע מה, לפחות לא שיקרת, אל תתחיל לשקר. כאילו יצא, אתה יודע, יצא מזה, השתבח שמולד. אבל שיש מחמאות בין גבר לאישה, שיש זוגיות בריאה, עם שיחה נאה, עם הסבר, עם שיחה טובה, עם ביחד, שיש עם מי לדבר, יש עם מי לבנות. הרי כל העניין של בנייה זה הידברות.
כל עניין של עשייה זה לדבר אחד עם השני. על ידי שיחה אנשים בונים. על ידי, הרי הדבר הכי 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 תרופתי של תרופת סבתא זה שיחים. איך פעם לא היה הטבע. פעם, הרי למה טבע נקרא טבע? כביכול שהוא לוקח מהטבע את התרופות, אבל כל התרופות הן כימיקליות. אבל באמת, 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 טבע פעם, התרופה הייתה מהטבע. מה היה בטבע? היה עלים, היו שיחים, היו כל מיני כאלה טעמים, או מרווה שהיא להקלה בכאב ובטן, והציפורן שהוא יש לו, והג'ינג'ר שיש לו. כל מה שהשם ברא בעולם, הוא בעצם תרופה לאדם. כשאתה מדבר עם מישהו, איך זה נקרא? שיח. יש לנו שיחה. אני קורא לך לשיחה. ואתה בעצם מבין שהתרופה הכי טובה להתקשרות, התרופה הכי טובה להידברות, התרופה הכי טובה להיבנות, לבנות, זה שיח. כשיש בין בני זוג שיח, כשיש אוזן שומעת, אתם יודעים, לפעמים אני מגיע לשלום בית, או אני מגיע לשבת עם זוגות לפני חתונה, או אחרי חתונה, או בכלל, אני תמיד שם את העין ואת האוזן שלי, לראות כמה היא מפריעה לי בשיחה. כמה היא רוצה לדבר ולהביא את דעתה. כמה היא רוצה להראות לי שהיא בסדר, והוא הנבלה. ואז בעצם לפי כמה שהיא מדברת יותר, אני מבין מי השם פחות. רבותיי, אחד הדברים הכי קשים היום, זה זוגיות. זה שמירה על הבית. ותאמינו לי, אני אומר לכם את זה מהחיים שלי. הדבר שאדם צריך להתפלל עליו יום ולילה זה שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי לשמור על הבית שלי. לשמור על הכן שלי, על האהבה שלי. כי לפעמים אני מכיר אנשים שבנו בתים, קנו בתים, שכרו בתים. גם לסחור בית היום זה לא פשוט. אתה משלם לא מעט, אני חושב שזה יותר מחצי משכורת של האדם היום, זה שכירות של בית. אתה משלם כל כך הרבה ואתה לפעמים אומר לעצמך, אין לי לאן לחזור. אתה יודע, סער זה אחד הדברים הכי קשים שאני שומע אצל בני זוג. הם שכרו בית, קנו בית, שיפץ את הבית, השקיע בבית, ואתה שומע אותו שאומר לך, הרב, אין לי לאן לחזור. שאין לו לאן לחזור, בינינו, יש לו בית לחזור. רק אין לו סיבה או רצון לחזור. כי הבית, אמנם בנו יפה, אבל הוא חורבה אחת שלמה. וחורבה מגיעים אליה כשעוברים על ארבעה דברים שעליהם כבר נחרב הבית של אלוקים. וזה גילוי עריות. אם אדם חס ושלום מתחיל להסתכל על אישה אחרת, אז הוא מאבד את האהבה ואת המשיכה שלו לאשתו. אם הוא מתחיל להתבונן על צורת גוף שונה, וזה מתחיל לאתגר אותו, לעניין אותו שיש מישהי קצת שונה מאשתו, כי הרי אשתו זה אחת מכמה מיליארדים, ויש עוד מיליארדים חוץ ממנה, שונות בצבע, בכל דבר והיבט והיבט ודבר ערך בחיים. אז מאיפה מתחילה בעצם שבירת הבית? חורבן הבית. מהעיניים. מהמבטים. ממגעים. מכל מיני דברים שקשורים לעריות. גילוי ערווה. לגלות ערווה. בזה שהוא מפלרטט בחוץ. הוא נפגש עם כמה עובדות שלו והוא מצחקק איתם. אז פתאום אם קצת רע לו בבית, אז הוא מרשה לעצמו להתקדם עם הצחקוקים האלה למקומות אחרים. ואז מה קורה? הוא שכר בית, הוא בנה בית, הוא השקיע בית, הוא בנה בית, הוא הביא ילדים, ואז קורה לו שבעקבות העיניים והדיבורים והגילוי ערווה, הוא פירק את הבית שלו במו ידיו, בזוג עיניים. לכן גם לאישה, גם לגבר, כשאדם במיוחד מביאים אותי לבית, ואתה רוצה לזכות את הבית, את בעלי הבית, הרי את הקירות אין לי מה לזכות, הם היו ויהיו אחריך. אבל בינתיים כשאתה חי בחיי חיותך, האם בא לך להיות בין הקירות האלה? האם בא לך לחזור לקירות האלה? וזה לא משנה כמה הן לבנות ומסוידות ויפות
מעוצבות. זה משנה אם בתוך הבית יש אנשים שהם מעוצבים, יפים ומתוקים. כי כשאדם רוצה לחזור הביתה, הוא רוצה לחזור למי שנמצא בבית, לא לבית. אני מכיר אנשים שיש להם ארמונות ולא רוצים לחזור הביתה. אני מכיר אנשים שגרים בסחירות של חדר וחצי, והם משתוקקים לשוב הביתה כמה שיותר מהר. אם יש פקק, כואב לו לפספס את החצי שעה עם הילדים ואשתו, כי כיף לו בבית. שהקדוש ברוך הוא החריב את הבית, רבותיי, הוא החריב כי לא היה טעם להשאיר בית, כי כבר לא היה כיף בבית. לא היה שיחה, לא היה אהבה, לא היה צניעות, לא הייתה קדושה, לא הייתה טהרה. וכשיש גילוי ערווה, שפיכות דמים, עבודה זרה, כבר לא צריך בית. אם אדם מכניס אליו הביתה מסך, ובמסך הזה הוא כל היום צופה בנשים אחרות, או בתכנים מגעילים, או בתכנים עם בלי מוסר, בלי ערכים, אז הוא בעצם החריב את הבית הראשון, ועתיד להחריב גם את הבית השני, כי הוא כבר ישנא את מה שיש לו בבית. אם אישה תסתכל על איזה גבר במסך, ותחשוב שהוא יותר יפה או יותר טוב מבעלה, ותשמע דברים מזויים ובזויים, כמו הרבה לשון הרע, שנאה לדת וכדומה, אז בעצם במסך שהכניסה הביתה בעבודה זרה הזו, היא הכניסה לא רק עבודה זרה, היא הכניסה גם שפיכות דמים, גילוי ערווה ושנאת חינם. אז היא החריבה את הבית. רבותיי, בית זה דבר חשוב. בית זה דבר חלום של כל אדם בישראל, והיום החלום הזה גם כבר מתרחק מאיתנו. ובואו תשמעו סימן של אחד מרבותינו האחרונים, מה הם כותבים. בדור שבא בו משיח, כתוב שיהיה יוקר המחיה, כן? ככה כתוב בשפה התורנית, היוקר יאמיר. אומר, ותמצא בני אדם אשר היו משיגים קודמיהם, כן, מה שפעם סבא שלי השיג בקלות, שתמצא את העתיד לבוא שאינם משיגים לבניהם, יבוא דור של מה שאבא שלי השיג ב$2,000, אני לא יכול להשיג היום ב$2,000,000. אני לא יכול לקנות בית ב$2,000,000, מה שאבא שלי אותו בית לפני 50-40 שנה, קצת פחות, קנה ב$2,500. מה שפעם שטח אדמה של חצי דונם היה עולה $1,500, $2,000, $5,000, היום הוא עולה $12,000,000, באותה חלקה, באותו מקום, באותו מיקום. אומר, ולמה היוקר יאמיר? ולמה כביכול, כן? מקשה הקדוש ברוך הוא על בני אדם, לבנות את חלומם שכל אדם משתוקק לבית ככתוב. מה צריך אדם יותר מלבד? כן? וככה כותב, אני מביא, אני לא אקריא את כל ההמשך, אבל ככה כותב הרמב״ם. צריך אישה נאה, כלים נאים ובית נאה. אומר, ותמצא בדור האחרון, והנה זה הדור שלנו. אולי בדור של המבוגרים שיושבים כאן המתוקים עד 120, אולי אצלכם להגיד את זה בדור שלכם, ללמוד את זה, או ללמד את זה, הייתם צוחקים עליי, על מה אתה מדבר? מה זה בית היה? מה זה? אנשים היו קונים לעצמו, לבן שלו, זה היה קל. אומר, ומוצא אתה היום שלהשיג אישה נאה, כלים נאים, ודירה נאה, קשה מתמיד. למה? כי אין נעים הם כלפי הקדוש ברוך הוא, ואינם מקיימים את צורך ואת בסיס ואת שורש ומהותו של הבית להתקיים. למה יש בית? כדי שנהיה צנועים בו, כדי שנעשה בו את המצוות שלנו, כדי שנגדל בו בחינוך נכון את הילדים שלנו. יהיה ביתך בדבד לחכמים, הווה שוטה בצמא דבריהם, והווה מתאבק באבק רגליהם. למה יש בית? ללמוד בו תורה, להביא בני תורה. כמה בתים מכניסים היום בני תורה הביתה? כמה בתים מביאים רב שידבר תורה בבית? כמה בתים היום משתוקקים שיבוא מישהו תורני הביתה? היום כמעט כל בית שני בישראל, ההשתוקקות שלו זה להכניס חפלה הביתה, שתייה הביתה, סמים הביתה, חברות של חברות של חברות הביתה. כל הבתים היום בגדר חורבן. אומר השם, אז למה להביא להם בית? לכן הקושי להשיג היום בית גדול, כי אומר השם, ואת אשר הבאתי לכם, מה עשיתם בידכם?
למה הבאתי לך את מה שהבאתי לך? בניתי בית ראשון, בית מפואר, החרבתם אותו. בניתי בית שני, החרבתם אותו. לכן כתוב שבית שלישי לא יהיה בו חורבן. אין חורבן בית שלישי. אולי אלה בהפגנות צועקים חורבן בית שלישי. הם לא יודעים מה הם צועקים, כי חורבן בית שלישי, אין מושג כזה. בית שלישי כשיבנה, ייבנה ולא יוחרב. ועל ידי מה ייבנה? על ידי תורה, מצוות ואהבת חינם, שהם ההפך מסיבות החורבן. איך בונים בית, גלית אחותי היקרה? בזה שמשפחים את בעלך. בזה שלא מסתכלים, אני בטוח שאת כזאת. אני פשוט אדבר לכלל עם ישראל. ברגע שלא מסתכלים על אף אחד בחוץ מלבד צער, בכוונה יצא לי גולן, אבל התכוונתי לאותו פנים, כן? שתבח שמו לעד. אז לא משנה, גולן או שער, האיש הזה, המתוק הזה, כן? אבל ככה בונים בית. אין אף אחד מלבדו. יש אנשים בודדים בעולם שהקדוש ברוך הוא אומר שרק הם צריכים להיות אצלך בחיים. זה זוג הורים, זה הקדוש ברוך הוא, זה בעליך, הילדים שלך. אין לזה תחליף. אוי ואבוי אם לחשוב שיש יותר טוב. לכן צריך האדם לדעת שבביתו צריך לנהוג בכבוד כלפי אשתו ואישה כלפי בעלה ולהעריך אותה ואותו ולא לעשות בבית זה שום דבר מלבד תורה, מצוות ומעשים טובים. שבית זה לא יהיה חורבן או יהיה עתיד להיחרב. בין יישאר עומד, בין יוחרבו אלה אשר דרים בו. אתם יודעים איזה כואב זה לשמוע אדם שיש לו בית ואין לו רצון לחזור הביתה, ואתה אומר לו, למה? הוא אומר לך, לאן אני אחזור? לריב? לשמוע תלונות, הערות, הצקות, קינטורים, למה לחזור? הוא אומר, אני לא רוצה לחזור הביתה, הלוואי והייתי יכול למות בדרך. אתה אומר, אני מכיר אותך, הייתי בחנוכת בית שלך לפני שנתיים. איך אתה ככה? באיזה בית? איזה... רבותיי, שר, המזוזה לא קובעת, לא הגודל, תאמין לי, ולא. תאמין לי, מה שקובע זה הגודל הפה, מתי הוא נפתח, אם בכלל אישהו צריך להיפתח, וכמה יפה הוא מדבר. החברות, הנאמנות, האכפתיות אחד מהשני. אז זה שאני אוהב אותך, זה שאני רוצה לקיים את הרצון שלך שהוא לא נגד רצון השם. יש לי בחור חוזר בתשובה. ואשתו הולכת חופשי לאירועים מעורבים. ובאירועים מעורבים, הוא בתוך חוזר בתשובה, היה מתאים לו שהוא היה חילוני, כי לא היה אכפת לו שאשתו תעשה, כי גם הוא עושה. זאת אומרת, לא היה אכפת לו מה אשתו תעשה. הוא יודע שהיא כזאת צדיקה, היא לא תבגוד בו, אבל הוא מבחינתו יודע, זה היה מתאים לי. הוא אוהב להסתכל, הוא אוהב לראות, הוא אוהב לשבת עם, הוא אוהב לרקוד עם. אז זה היה מתאים לו. עכשיו שהוא חוזר בתשובה, הוא אמר לי דבר יפה, הוא אומר לי, זה לא שאני לא סומך עליה. זה לא שאני לא סומך עליה. זה פשוט אני לא סומך על מי שעומד מולה. אני לא מוכן שאשתי תהיה באש הבוערת הזו. במקום שהיא תרקוד ויביטו בה. או במקום שירקידו אותה, ובמקרה הכי גרוע, ירקדו איתה. אשתי, היא לא פרוצה. והיא אומרת לי, הרב, לא התחתנו בדעה הזאת. התחתנו חילונים. אמרתי לה, אני ניסיתי להסביר לה, אבל את מבינה את הרצון שלו שלא תלכי למקומות האלה? את מבינה שבמקומות האלה זה מקומות שאתה לא מוצא בהם שום דבר מוסרי, ערכי או נאמן? זה מקומות שמובילים את האדם בסוף לטעות, לחמוד, ליפול, לעשות טעויות? לא חבל, בניתם בית. הוא רוצה לשמור על הבית. ורוצים לשמור על הבית? שומרים על הצניות של בעלת הבית. שומרים על הצניות אחד של השני. צניות זה לא רק לאן אני הולך. זה גם איך אני מדבר. איך אני מסתכל. לכן כשאדם בונה בית, שאל את עצמך, עם מי אני בונה בית? האם יהיה לי כיף לבוא לבית? יש לי אדם קרוב מאוד שבונה עכשיו בית, הוא ממש בשלבי סיום. אני חושב ש... חודש, חודשיים, הגזמתי, שלושה חודשים. והוא אמר לי, אמרתי את זה בשבת לילדים שלי. אחד המשפטים הכי קשים שהוא אמר לי, הכי כואבים. אמר לי, רבנו, אני בונה בית. שמתי בו מיליונים. ואני אגיד לך את האמת,
אני לא יודע אם אני ייהנה בבית הזה, אבל הנחמה שיש לי, שאולי הילדים ייהנו בבית הזה. וגם אם אני אשאר איתה הבית הזה, אני לא יודע אם הילדים ייהנו בבית הזה. כי אני והיא, 5 דקות, זה פצצות. ומי שבוכה ומתוסכל מזה, זה הילדים. זה אותם ילדים שלנו, שבוכים הרבה יותר מאיתנו. ואני אומר, למה אתה בונה בית? למה אתה סוחר בית? מלונה יש לכלבים, והם מסתדרים שם הרבה יותר טוב מאלה שבנו בתי מלכים, ואין להם שקט ונחת שנייה אחת בחיים. מה, מהכלב ללמוד לכבד? בא לי בחור, אמר לי, עלו לי מחשבות להתאבד. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, הרב, אני לא יכול לתאר לך כמה אהבה הייתה לי לאשתי. אמרתי לו, אני מאמין לך. אומר, אני, אתה יודע, מרוב שאהבתי אותה ושמחתי עליה, כתבתי הכל עליה. את הבית, את זה, ליבת מס הכנסה, תקופה, אני יודע שאולי חוקית, אני לא עשיתי בסדר, אבל אתה יודע, חיים במדינה כזו, פשטתי רגל, אז רשמתי רכבים עליה, הכל עליה. ולצערי, אומר לי הרב, אני, לצערי, אנחנו אנשים שמאמינים, אבל לא מקיימים תורה ומצוות. ואנחנו כן, היינו הולכים למועדונים פעם ודיסקוטקים וזה, ואתה יודע, בכל זאת, זוגיות זה דבר שעבודה, שצריך לשמר את זה, כמו קופסת שימורים. אם זה יהיה בקופסה רגילה, זה יירקב. אז יש את המים המשמרים. ואז לצערו הגדול, זה היה בסוף השיעור באשדוד, באיזה, לפני לא מזמן, הוא אמר לי ש בתקופה האחרונה היה לנו כזה, אני אצא חמישי הזה, את אצא חמישי הבא, או שנצא, ולצערו הגדול, הוא תפס אותה בוגדת בו עם ערבי. עם גוי ערבי. הוא אומר לי, הרב, אני רוצה להתאבד. אני לא ילד קטן, אני בן 49. היא בת 45-6. נהייתה מגיל 25-6 שלי. 23 שנה. תבין, יש לי פשוט דחף אחד, פשוט לקחת חבל ולגמור את זה. הוא אומר לו, אבל למה? אין נשים אחרות? הוא אומר לי, עזוב נשים, עזוב את האישה. הוא אומר לי, שהכל רשום על שמה, היא הוכיחה בבית משפט שזה לא שלי. ולא רק שהיא השאירה אותי נבגד, היא השאירה אותי בחוץ, גלמוד, בודד, עזוב, לבד. אז אתה יודע מה האבסורד שהיא הולכת אומרת שהייתי מרביץ לה, ועוד בגעתי בה. ואתה אומר, איך הגענו לדור כזה שפל? ודע לך, שער אהוב שלי, זה התכנים שאנחנו רואים, זה המציאות העגומה שבה אנחנו חיים, זה החברים שלנו, זה הסביבה שלנו, זה החברות שלנו, זה אלה שלוקחות אותנו לאן שהן לוקחות אותנו, במקום שיקחו אותנו למקום ששם אנחנו נחזור הרבה יותר טובים. אתה יודע, אני איתו בקשר, לא יומיומי, כן? אבל כל פעם באשדוד הוא אחרי השיעור בא אליי, יום 50 מחר, אני אמור לראות אותו. הוא תמיד אומר לי, הרב, אני מתבייש, אף פעם אל תספר את זה, בטח שאני לא שם, אני יזהו שזה אני, כי אני אפרוץ בבכי. אל תרמוז עליי. אני רוצה להגיד לכם משהו, אני מאוד רגיש כלפי דברים כאלה. אני רוצה להגיד לכם שהיום בתים נחרבים, רק בגלל 4 דברים. זה שלא שומרים על הצניעות, על הקדושה ועל הטהרה. זה שלא שומרים על הפה שלנו. זה שלא שומרים על היצרים ולא דוחקים ודוחפים אותם הצידה ונלחמים בהם. זה שלא עוצרים את השנאה, אלא מלבים שנאה. ולכן אתה רואה בתים נחרבים, בתים נהרסים, בתים נשברים. עד כדי כך שאישה בת 45, אימא לשלושה ילדים, 2 בנים ובת, יכולה בלי בושה במועדון לבגוד בבעלה
שבועות ללכת לחדרים, לחניונים עם ערבי. אז אנשים שואלים, למה היה חורבן הבית? ואני שואל, אתה לא רואה שכל יום פה נחרבים בתים? למה? כי אנשים כבר לא נהנים בבית, לא טוב להם בבית, לא שמחים בבית, לא עושים אחד לשני טוב בבית, לא רוצים לחזור לבית, אז למה בית? איך הוא לא יחרב? וזה מה שבעצם מלמד אותנו כל התורה. זה מה שהתורה מלמד כל אחד ואחד מאיתנו. שלא עיקר בנייתה, אלא עיקר, עיקר להציל מחורבנה. יש כאלה שאין להם בית, אורי. הם שוכרים בית קטן. הלכו לגור בחריש, כי שם בית עולה 2,600 שקל. אבל כשהם מסיימים יום עבודה, הם עם אופניים טסים לבית. ויש אנשים עם רכב מפואר ובית מפואר ביותר. שאחרי שהם מסיימים יום עבודה, הם מחפשים מה לעשות רק כדי לא להגיע לבית. קהל קדוש, אחד הדברים העיקריים שאני רוצה להשיג בשיחה הכנה, הלבבית, המדהימה מבחינתי, המוסיפה, ואני אומר, הלוואי שישמעו את השיעור הזה הרבה צעירים לפני החתונה. הרבה אנשים לפני המוסד הזה, הקשה הזה שנקרא נישואים, הוא לא קל, אבל הוא עבודה קשה מייגעת, אבל יש לה גם פירות, השתבח שמו לעד, אם אנחנו זוכים לדעת לשמור על מה שהשם נתן. אני רוצה להגיד לכם משהו בשיא הכנות מהלב שלי. גלית אחותי, שר אחי היקר, משפחת כהן. שתדעו לכם, כל העניין של שמירת הבית והאהבה בתוך הבית אמורה להתבסס על ארבע עקרונות, לא אחת. וארבע עקרונות הם לפתוח את הלב אחד כלפי השני. לספר את מה שיושב לך על הלב. תקשיבו לי בבקשה, אני באמת מבקש ממכם. אני אומר לכם את זה כאח אוהב. אני מדבר אליכם, בעלי הבית, אבל זה לכל אחד ואחד שיושב כאן או צופה בבית בשיעור הזה. פתחו את הלב על מה שיש לכם. אל תשאירו בלב כי זה יגרום לסנוע. אל תשאירו בלב כי זה יכביד עליו. אל תשאירו בלב כי אתם תפנימו את זה ואתם תעמיקו למרות שזה כזה דבר קטן. שחררו את זה. לא בחוצפה, לא בכללות, לא בצעקות ולא בביזיונות. אלא שחררו את זה. תוציאו את זה בצורה נאה, בצורה יפה, בשיחה חברית, לבבית. תחשב שאתה מדבר עכשיו עם הבת שלך. תחשב שאתה מדבר עכשיו עם אמא שלך, עם מישהו שלא היית מעז לפגוע בה. תאמין לי שגבר בא לאישה ומדבר איתה בצורה של לפגוע בה, הוא לא יתקן את מה שהיה פה עוול מצידה. הוא יעמיק את העוול. הוא יגרום לה לא לרצות לתקן את מה שהיא עשתה. כי לנסות לתקן טעות שהיא עשתה כזו או אחרת שניתנת לתיקון. לא עושים את זה בצעקה, צרכה והשפלה. עושים את זה בשיחה מכובדת. אפילו לבבית, עם דמעות כואבת. יש נשים ואנשים, ונשים טובות, שמבינות בשפה יפה. ולא בשפה מלוכלכת, כמו שהיום משפילים, מבזים, מאבדים את זה לגמרי איתה. כנ"ל גם לאישה עם הגבר. הוא עשה משהו לא בסדר. אל תקטלגי אותו. אל תאשימי אותו. אל תבזי אותו. אל תשפילי אותו. היה לי סיפור של בחור מאוד מכובד, שראה ילד שנופל באמצע גן שעשועים. אז הוא הלך, לקח את הילד והרים, והביא לאישה. והיא חייכה ואמרה לו, ממש תודה. עזור לה אם צריך משהו, אני פה, אם משהו לא בסדר, אני פה, כי הוא, כך הוא אמר לה, כי הוא ראה אותה בלי בעל, בלי גבר. אז אישה
טובה, מה אומרת לבעלה? חיים, איזה בעל חסד אתה? זה כל הכבוד לך שעזרת, נגיע בך. ואם ראית שהוא הסתכל לו בסדר, אמר מה שלו בסדר, אז בכזה חוכמה, אישה בחוכמה בנתה ביתה. תגידי לו, חיים שלי, מה, הרמת את הילד כי הילד נפל או? כי רצת לעשות פוזות על האמא. תצחיקי אותו בזה. אל תרסי אותו על זה. ותאמיני שתזכי לכל הטובות שבעולם. אז בא הבחור סיפר לי שאחרי שהוא הרים את הילד, אז אשתו אומרת לו, נו, כל הכבוד. אתה איש חסד גדול. אתה ממש אוהב חסדים. אז אמר לה, והוא לא היה לבד. הוא היה את חבר שלו שמאוד מעריך אותו שהוא לא כזה. אז הוא מספר לי, אז הוא אומר לי, לא הבנתי. אז היא אומרת, מעניין אם הוא היה נופל לגבר אם היית מרים אותו. אז הוא אומר, ברור שהייתי מרים. שאלת מה היית מרים, היא אומרת לו. אומר לה, אתה ילד. אני בספק. אני בטוחה שהרמת את הילד, גם הרמת את העיניים. יהיה מלוכלך שכמוך. אומר לי הרב, לא הסתכלתי עליה, לא איבדתי עליה, לא הרמתי עיניים עליה. אני לא יודע איך היא נראית, הרב. ראיתי ילד נופל, קיבל מכה, בכה. האמא הייתה קצת רחוק, באתי, הרמתי, היא באה, נתתי לה. את חושבת שבהערה כזאת, בצורה כזאת, בגישה כזאת, את תבני אותו? את תשפרי אותו? את תשני אותו? את תעזרי לו? את תבני אותו? את החרבת אותו. וזה בעצם מה שהגמרא אומרת, שנאת חינם, את סתם שונאת אותו. את סתם מדברת עליו בשנאה. הוא יוצר שנאה עלייך. על מה? חינם. לא היה שם כלום. לא הייתה לזה סיבה אפילו. אבל את כזו מרושעת, שכזו מחפשת להחריב בית. למה? הפה שלך. הפה שלך. רבותיי, יש משהו על הלב? אני, אם הייתי יכול להגיד לה את זה, הייתי אומר לה, קחי אותו הצידה. חיים, אני שמחה שעזרת. ככה הייתי אומר לה להגיד, שמחה שעזרת. אהבה שלי, אתה איש חסד אמיתי. תגיד את האמת, שעזרת לה, זה כי זאת היא הייתה, או סתם, אני כי אתה שאני קנאית, אני חולה עליך, אני ככה בגישה כזאת, אני חולה עליך. ראיתי שכזה הסתכלת עליו, ואני מה זה אכלתי קינה, ואני מתה עליך, אם תסתכל מישהו אחרת, אני אמות. אבל אני סומכת עליך, כאילו סתם, משהו כזה. כאילו, תני לו את המקום של, שאני סומכת עליך. תני לו לשתף אותך, תני לו להוציא מהלב שלו. הוא משאיר בלב, הוא פגוע, הוא לא מוציא החוצה. זה, דיברנו על זה עם הבן שלי בדרך לכאן, בדרך לאחד השיעורים השבוע. זה נשאר בלב, זה נשאר בלב, זה חודר לבפנים, זה חודר עמוק. זה מגיע לעומק, ובעומק הוא תובע. אחד הדברים, ארבע יסודות שבין בזוגות. אל תשאירו בלב אם אתם פגועים ממשהו. אל תשאיר בלב אם יש לך איזה פגיעה ממשהו, אם משהו לא מובן לך. שים את הדברים על השולחן. תבאר אותם. תנקה את השולחן. זה דבר ראשון. דבר שני, אף פעם אל תרשה לעצמך להיות או שאשתך תהיה במקום שהוא לא צנוע ולא קדוש ולא טהור. כי יכולה להיות האישה הכי קדושה בעולם, הגבר הכי צדיק בעולם. במקומות כאלה, זה לא רונן אמר. תורה כתבה, אין אפוטרופוס לעריות. וזה לא עריות של פעם, שנשים עוד היו צנועות עם כבוד. היום לנשים אין כבוד. היא רואה טבעת ניסויים על היד, וזה עוד יותר מגרה אותה. היא יודעת הגבר נשוי. וזה עוד יותר משגע אותה. למה? מים גנובים עם טאקו. אבל בדוח שבא במשיח, לנשים אין ערך למוסד הנישואים. ואם הוא נשוי או לא נשוי, זה לא מעניין אותה. ההפך, מבחינתה זו מצווה, אני שומרת לו על הבית. ישבתי עם כאלה נשים, לא מעט. אמרו לי, אם לא אני, אני עוד בסדר, כי אני עוד אומרת לו לחזור הביתה. כאילו, אצלי הוא נהנה, שם הוא גדל את הילדים. איזה חצופה. איזה נשים זוועתיות. ולא חסר כאלה לצערי בדור שלנו. שאין לה הבדל בין רווק, גרוש, נשוי, אלמן. ההפך, ככל שיותר אסור, ככה אצלה זה יותר מבורך.
אז אני גם לגברים אומר, גם לנשים, היום העניין הזה של אשת איש, פעם זה חילוני היה אומר, מה פתאום? 7 שנים רעות, לא מוכן, מה פתאום? חילוני היה אומר, אני לא מוכן. היום אנשים לא חילונים. מאמינים, פחות, מה, לא יודע, לא רוצה לתת להם הגדרה. הולכים נשים נשואות בעבודה, אחרי עבודה, בין לבין העבודה. כי לא שמרנו על הגדרים. כשאתה משחרר את אשתך למקום שיש שם מלא גברים, מה אתה חושב? זה לא פשוט. לכן אדם שצריך לחשוב כל כך הרבה לפני שהוא יוצא מהבית, שאני צריך לשמור על העיניים שלי, על הפה שלי, על ההתנהגות שלי, על הצניעות שלי, על הקדושה שלי, את המקום שאני הולך אליו, כדי שאני אחזור לפה הביתה, שאני ארצה לחזור לכאן לבית. כי לא תמיד בטוח שאתה יוצא שאתה תרצה לחזור. באמת שהשיחה הזאת איתכם היא באמת מהלב שלי. היא באמת מחוויות שחוויתי עם הרבה בעם ישראל לאורך שנים. ואני רוצה להגיד לכם שאין מאושר ממני שאדם בונה בית. שאדם קונה בית וכמה שיותר מפואר. והלוואי שלכל בן ישראל ובת ישראל יהיה בית מפואר עם בריכת שחייה, ג'יקוזי, סאונה ומשרתים. תאמינו לי, איני לעולם לא הייתה צרה באף אחד, לא חסר לי כלום. אני אוהב שלכולם יש. אבל לצערי להרבה היום יש, ולא למעט יש, ואין להם לאן לחזור. ואת מה שיש להם מחריבים. כי יש יסודות בתורה שלא עוברים. לא מטיילים במקומות מסוימים, לא נפגשים אנשים מסוימים, לא עובדים במקומות לא צנועים, לא נכנסים למקומות מורבבים שכולם שם ביחד רוקדים, רוקדות, נוגעים, נוגעות, שותים, שותות, מעשנים ומעשנות. והם זה כבר לא סיגריות. זה הרבה סמים. שחרפנו דור שלם. דור ש... אני לא יודע אם יש גועל נפש כזה. אם חלמנו שיהיה דור כזה. אבל הוא כזה. עובדתית הוא כזה. היום, הבחוץ סכנת נפשות. לכן שלא נהפוך את הבית שלנו לסכנת נפשות לא פחות. יש לכם בית, תשמרו עליו. יש לכם אהבה, תשמרו אותה. יש לכם פה, תדברו את מה שבלב. תשתף אותה, תשתפי אותו. אל תסתכל, אל תסתכלי, אל תסתכלו בשדות זרים. הם תמיד יהיו שדות זרים. הם זרים לנו. יש לנו שדה אחד שלנו. הדשא של השכן תמיד נראה ירוק יותר. לא כי הוא ירוק יותר, כי הוא רחוק ממך, ושהוא רחוק, רואים אותו ירוק. כשאתה במטוס למעלה, אתה רואה את המשטחים פה כמו שטיחים ירוקים. כשאתה מתקרב לאט לאט, אתה רואה שזה עץ מעץ 5 מטר. ואז אתה מגלה שהוא לא ירוק, הוא מלא חום. רק מגבוה, מרחוק, הוא נראה ירוק אחד גדול. אתה יודע למה הוא ירוק? כי הוא לא שלך. הוא רחוק ממך. אז הוא נראה משטח אחד יפה. מסתכל על שלך. תסתפק בשלך. כי מי שלא מסתפק בשלו, לא מסתפק לעולם בשום דבר בעולם. ומי שלא מסתפק ולא מסופק, הוא האדם הכי מסכן לעצמו בעולם. תהיו מסופקים. תסתפקו במה שיש. תאמינו לי, לא בטוח שיש את זה לאחרים. כי לאחרים לא יודע מה יש. ואני מכיר הרבה אחרים שיש להם בתים. ואין להם לחזור. אין להם לאן לחזור. לכן יש הרבה יסודות, יש הרבה על מה לדבר. אבל ככה בשיעור הזה פה איתכם, שמבחינתי בבית להיות איתכם פה 45 דקות שלמות שבהם רק אני דיברתי, והקשבתם לי בקשב מאוד מכובד. ראיתי פה פנים של אנשים שעיננו והסכימו, ראיתי פנים של אנשים שמאוכזבים שבאמת לשם הגענו, מודעים, לא מנותקים ומורחקים מהמציאות, מודעים. ואני שמח שהמודעות קיימת, כי אדם שלא מודע למעשיו, אז הוא לא יכול לדעת לעולם אם זה טוב או רע.
הוא לעולם לא יבין שהוא עושה רע. אתה יכול להבין שאתה מודע. והיום זה היה קצת שנהיה יותר מודעים. איך שומרים על הבתים? כי לבנות מאוד קשה. להחריב זה שתי שניות. יש בניין בסין שבנו אותו, סליחה, לא בסין, באוקראינה שבנו אותו במשך 7 שנים. וטיל אחד שפגע בו, 25 שניות הפיל אותו. גם בתים, גם בית. אפשר לבנות 20-30 שנה. להחריב אותו, לא צריך טיל. טעות אחת קטנה. מעשה, בפה, והחרבת אותו. כי עברת על 4 דברים שכבר למדנו מהם שהם מחריבים. וזה האריות. וזה הפה. זה העבודה זרה שהכנסנו לחיים שלנו. זה כל מה שהגויים עושים, אנחנו מחכים אותם. ואתה יודע שהם גויים. אתה יודע שהם לא חיים חיים, בטח לא יהודיים. כאלה חיים אנחנו רוצים. בשביל זה בנינו בית? לא נראה לי. לכן בעזרת השם, קהל קדוש משפחת כהן, הלוואי תמיד תרצה את אשתך. ואני בטוח שזה תמיד ישתלם לך. אני בטוח שאשתך אוהבת אותך לא פחות מאשר אתה אותה. ואני בטוח שבניתם בית מתוק ויפה בישראל. אני יכול לאחל לך, לילדיך, לכל הקהל שיושב כאן, חבריך, מכריך, אהוביך ואוהביך. אני רק רוצה לאחל לכם דבר אחד. בין תסחרו בית, בין תקנו בית. אני מאחל לכם איחול לבבי. שתרצו לחזור לבית. שתרצו לא לצאת מהבית. כי ביתו של האדם הוא מבצרו. בית אמור להיות חממה ולא מקרר. בית אמור להיות שמחה ולא בית אבל. בית אמור להיות הסתפקות ולא חוסרים. בית אמור להיות בית, ביטחון ולא דאגה. הלוואי שכזה בית, בצד החיובי של מה שדיברנו, יתקיים בכם ויהיה לכם עד 120 שלכם. אני מקווה שהנושא שבחרתי היה בסדר. איך היה השיעור, קהל קדוש? כן? גלית, אחותי יקרה, איך היה השיעור? מה גולן אומר? סתם, שר, מה אתה אומר? שר, מה החיים שלי? כן? אני מאחל לסער וגלית שהגולן יהיה שלכם, משתבח שם עולם. אני מודה לכם. תודה שהייתם ושמעתם אותי. תודה ש... מה, מה? אני רוצה לחבק אותך, זה עוד שנייה יקרה. לא, בסדר. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. מי שבעזרת השם ישב כאן ושמע כאן, אני רוצה להודות לכם שהייתם כאן, ישבתם, שמעתם. ולא צייצתם ולא הפרעתם לי, באמת, השתבח שמו לעד, סימן שזה היה שיעור מרתק. תודה רבה רבה רבה. ברוכים תהיו משפחת כהן. השיעור הזה מוקדש להצלחת משפחת כהן, להצלחת גלית כהן, שבעלה מקדיש לה את כל השיעור הזה, לרפואה והצלחה, ולכל הטוב שבעולם, שהבית הזה תמיד ישמע כל ססון וכל שמחה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך ארבעים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.